הרגע הזה שהכנת לה טוסט עמק. בבקשה. ואתה רק מחכה שהיא תגיד... אבא, אני לא אוהבת את הקשה. זה רגע של... שהוא בול כמו הרגע הזה שאתה מבין שאתה כבר לא בשרי. ממש כמו הרגע שקיבלתם שבת, אבל ברדוגו... טוסטים! יש! קיבל אישור לטוסטר. ברדוגו, יא מלך! או כמו הרגע שכולם אוכלים את הפיצה פיטה שלהם עד הפירור האחרון. כמעט. יש. פוסה אחת של עמק ביום מסייעת באפקט ה... יש! עמק. טעם של יש! יש!